יום אחד אני נוסע לבית מרקחת לקנות כמה תרופות, אני נוסע ולא, ממש לא היה חנייה. אז עשיתי רוורס קדימה, אחורה, זה, עד שהצלחתי להחלות את הרכב הקטן, נכנס בפנים יפה. טוב, נכנס לבית מרקחת, שם, מסכות, רעשנים, הכל נכנס לבפנים, ועומד בתור, כמו ילד טוב. ממתין, הגיע התור, נכנס, מבקש מה שאני צריך, שואלים אותי כרטיס. מסתכל, אין כרטיס, שרתי את הכרטיס. טוב, שיהיה לי כפרת עוונות, אמרתי, טוב, זה באוטו, אני הולך שנייה לצאת, מביא את הכרטיס וחוזר. הלכתי, הבאתי את הכרטיס, חזרתי, שאלתי אם יכולים לפרגן לי להקפיד להמשיך בתור כרגיל, אמרו לי, כן, אין בעיה. נכנסתי בתור, טיק טק, קניתי את הדברים. יופי, מהזריזות של העיכובים, הצדרגתי לזה, נכנס לרכב מהר, אביא את התרופות, עושה רוורס, בום. נכנסתי במישהו מאחורה, חד חנה, יפה, כמו צדיק ישר, נכנסתי מאחורה. כשאתה נכנס מישהו מאחורה, מיד האינסטינקט היוצא, אבל אין איפה לצאת, אני צריך להוציא קודם את הרכב. הוצאתי את הרכב, שמתי אותו בצד, אני יורד, מסתכל על הרכב שלי, רואה, לא קרה כלום. מסתכל על הרכב שלו מאחורה, מהצד הקדמי. אני רואה, יש כל מיני שפשופים, כל מיני סדקים, כל מיני דברים. אמרתי, מה אני אעשה? טוב, לקחתי פתק, כתבתי לו, אדוני היקר, תשמע, יכול להיות שהשפשופים האלה ממני, לא יודע, ממני, לא ממני, סדק, לא סדק. כתבתי את המסבר, שמתי לו, הדבקתי לו על המראה. הדבקתי לו על המראה, וזהו, הלכתי, נסעתי. תדעו לכם, הרבה אנשים, אבל הרבה אנשים, לפעמים נבחנים בדברים האלה. דברים האלה שבעצם בורא עולם רואה אותך, אף אחד אחר לא רואה אותך. אף אחד אחר לא רואה אותך, רק אתה מול בורא עולם. לא מדבר איתכם על אנשים שדורסים אנשים ובורחים. לא מדבר איתך כאלה דברים, זה דבר קיצוני. לפעמים יש לך את הגזל שבורא עולם בודק אותך בקטנה. זהירות גזל נושך. זה מה שצריך לכתוב שלט, זהירות גזל נושך. ואתה באינסטינקט של השנייה צריך להחליט ימינה או שמאלה, איפה אני? תקשיבו מה קרה. אחרי יומיים, מתקשר אליי בן אדם, אומר לי שלום וזה, אמרתי לו כן שלום, מי אתה וזה? אומר לי אני זה שהשארת לי את הפתק על המראה. אמרתי טוב, בורא עולם, שהכל יהיה לכפרת עוונות, מה שצריך לעבור מהכיס הזה עובר אליו. הכל באמונה, הכל בהשגחה, התחזקתי ככה באמונה. משהו גוזר גוזר, לא יודע, שברת את התמון, לא שברת את התמון, מה שעושה זה? אומר לי אותו יהודי, תקשיב, הלוואי והיו הרבה אנשים כמוך. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, לא, שמחתי מאוד מהפתק שהשארת לי. לא יודע, שפשוף, לא שפשוף, לא נכנסתי בכלל זה, אבל ראיתי את הפתק, שמחתי מהדבר הזה. שבא בן אדם ואמר את מה שקרה, כי אני לא הייתי זה. תדעו לכם, שאדם רוצה לבחון את עצמו, בזה הוא נמדד, זה מעיד על עירת שמיים של הבן אדם. לא מדבר על עצמי, אבל כל אחד ואחד. לפעמים אתה גוזל בקטנה, קצת ברמזור, קצת בבית מרקחת, קצת עובר את התור, קצת בסופר. כל אחד יש לו את הנקודות הקטנות שהגזל תופס אותו. אבק גזל! אין מי לא נוגע באבק גזל. לכן, אחים יקרים, בדברים הקטנים האלה אתה נמדד, תיזהר, זהירות גזל נושך.